שלום וברכה, אנחנו בשיעור השישי בספר עזרא, כאשר היום אנחנו נדבר קצת, נחזור על נבואת חגי ותוצאותיה שלמדנו בשיעור הקודם, ונעשה השוואה בין הצלת כורש בפרק א' והצלת כורש בפרק ו', אותה מטלה שהטלתי בסוף השיעור הקודם, ביקשתי מכם בכל אופן להכין חלק ממנה, ונסיים בדבר המעודד של חידוש עבודת בית המקדש, וחזרה למטרה שלשמה עם ישראל חזר לארץ ישראל. ראינו בנבואת חגי שהעם היה מיואש, העם לא רצה לבנות, הוא הרגיש שזה לא עת לבנות, ראינו את פירושים שונים לנקודה למה העם היה מיואש, אבל ראינו שמצד אחד חגי נותן תוכחה לעם, למה אתם לא בונים, יש לכם בצורת ובגלל אי הבנייה, אבל אחרי שהעם חוזר בתשובה, חגי מעודד אותם ואומר להם, אני איתכם. אנחנו צריכים לזכור עכשיו כל הזמן שבעצם חלק מעצירת בניין בית המקדש היה בגלל שכורש גרם לעם לעצור. כורש רצה, כורש קיבל על שנה מצרי יהודה ובנימין, ונתן הוראה לעצור. והנה עולה מלך חדש, ואנחנו מרגישים שישנה תקווה חדשה שהמלך החדש ישנה את הגזרה. באמת פונים למלך החדש ומדברים איתו. מה שקורה זה הדבר הבא. דריווש המלך החליט שהוא צריך לברר, אז דריווש המלך, אני קורא את התרגום, אמרתי לכם שחלק מספר עזרא הוא בארמית, אנחנו נקרא את התרגום, אז דריווש המלך שם צו, ויבקרו בבית הספרים אשר את הגנזים, מניחים שם בבבל, איפה שהיו הגנזים שארכיון או כל דבר שלא יהיה, ונמצא באמתחתה, בבירה שבמדעי המדינה מגילה אחת, וכן כתוב בתוכה זיכרון. זאת אומרת, הנה מצאו את הצהרת כורש שעליה דיברנו בפרק א', דריווש מוצא את ההצהרה כתובה. זה מראה לנו שיש לו ניסיון לחשוף את האמת, ובאמת הוא מתאמץ לראות האם היהודים צודקים או לא, והוא מוצא את הגזרה. עכשיו, יש לנו בעצם מצד אחד את עזרא פרק א', מצד שני את עזרא בפרק ו', ומופיעים לנו פעמיים את אותה הצהרה. הנה, דריווש מוצא את ההצהרה, ובואו נראה איך, מה כתוב באיגרת לעומת מה שהיה. אז על זה ביקשתי מכם גם לעשות במטלה. בואו נקרא בעזרא פרק א' את ההקדמה. כה אמר כורש מלך פרס, כל ממלכות הארץ נתן לי אדוני אלוהי השמיים, והוא פקד עליי לבנות לו בית ביהודה, בירושלים אשר ביהודה. על פי עזרא פרק א', מי שגרם לכורש להתעורר, זה הקדוש ברוך הוא. לעומת זאת, בפרק ו', אני קורא את התרגום כמו שאמרנו, בשנת אחת לכורש המלך, כורש המלך שם צו, בית האלוהים אשר בירושלים, הבית ייבנה, אין כל הזכרה לשמו של הקדוש ברוך הוא בדבר הזה, אין התעוררות רוחנית, אין שום דבר. אנחנו רואים שאם אנחנו מדברים על פתיחת ההצהרה על פי פרק א', ההצהרה נובעת מציווי הקדוש ברוך הוא, וראינו על כך גם בספר ישעיהו, שהוא מזכיר את כורש, ושכורש מוזכר בנבואה כמי שהתעורר ויבנה את בית המקדש. והנה על פי פרק ו', כורש הוא זה שהחליט על ההצהרה, אין פה שום דבר רוחני, משהו מדיני. אני מזכיר לכם שראינו שכורש באמת נתן הצהרות כאלה, גם לעמים אחרים כמו הבבלים בכתובת הגליל. ואם נמשיך הלאה את ההצהרה, ומי בכה מכל עמו יהיה לאלוהיו עמו ויעל ירושלים אשר ביהודה, ויבן את בית אדוני לישראל הוא האלוהים אשר בירושלים. יש לנו פה בעצם ציווי, מי שרוצה בהתלהבות גדולה יעלה ירושלים ויבנה את השם. מה כתוב בעזרא פרק ו'? מקום שזובחים זבחים ויסודותיו מוקמים, רומו עמוד 60, רוחבו עמוד 60, נדבחים של אבן גלל שם. ולעל שלושה, ונדבך של עץ אחד. יש לנו פה בפרק א', הוראה כללית, חייבים לבנות את בית השם, אין שום מידות, אין שום תוכניות, איך צריך לראות את המקדש. בפרק ו', יש לנו איזשהו פירוט של מידות המקדש, צריך להיות 60, עמוד, צריך להיות, כתוב לנו איך צריך להיות, זאת אומרת, פרק א' זה הוראה מאוד כללית, פרק ו' יורד לפירוט מאוד משמעותי, של איך המקדש צריך לראות. והבדל, שני הבדלים נוספים, או הבדל נוסף,
וכל הנשאר מכל המקומות, זה הפרק א', וכל הנשאר מכל המקומות אשר הוא גר שם, ינסו אנשי מקומו בכסף וזהב וברכוש ובהמה, עם הנדבה לבית האלוהים של ירושלים. והיינו מציאות שהתממשה לצערנו, שיש אנשים שנשארו בבבל. ואומר להם קורש אביב עזב פרק א', אתם אלה שתממנו את בניין המקדש. זה גם כן נתתי לכם במטלה, מי המממן את, את בניין בית המקדש. אז הנה, יש לנו פה אנשים שנשארים, נותנים לדבר לבית האלוהים של ירושלים. זאת אומרת, חלק ממימון הבנייה של בית המקדש היא על ידי אנשים שנשארו בבבל ונותנים לדבר. והנה בזה הפרק ואף כתוב משהו אחר. ההוצאה מבית המלך תינתן. זה דבר ראשון. זאת אומרת, ועוד שאנשי, על פי עזר פרק א', היהודים מממנים את זה, על פי הצהרת קורש שמופיעה בעזר ו', ההוצאה תינתן בית המלך. וכאן יש פסוק שלם, שלא מופיע בכלל בהצהרה, ואף כלי בית האלוהים אשר זהב וכסף, שם אחד נצר רוצים מן ההיכל השם בירושלים וביל בביל, ישיבו וילך להיכל השם בירושלים מקומו ותוליד בבית האלוהים. זאת אומרת, פסוק שלם שמתייחס לכלי המקדש, שאנחנו יודעים שהוצאו על ידי קורש, וניתנו לשבצר, שדיברנו על זה בשיעור הראשון, ולא נרחיב כאן, אבל בעזר פרק א', בהצהרת קורש, הם לא מוזכרים בכלל, מוזכר שהוציאו אותם אחר כך, אבל בהצהרת מה הם לא מוזכרים, בהצהרה של פרק ו', הם מוזכרים, אף מוזכרים, אמנם אנחנו יודעים שלא כל הכלים הוצאו, וראינו את הרשימה בפרק א', אבל יש התייחסות שכלי בית האלוהים נמצאים. זאת אומרת, אם נסכם את ההבדלים שראינו עכשיו, פרק א' נאמר שהמימון יבוא מהיהודים, בעוד שבפרק ו' נאמר שהמימון יגיע מוצר המלך, בפרק א' לא מוזכרים כלי המקדש בהצהרה, בפרק ו' נאמר שכלי המקדש שהוא לידו שלהם. אז אם נסכם את כל ההבדלים שאנחנו רואים בין פרק א' לפרק ו', בפרק א', הקדוש ברוך הוא גורם להצהרה, בפרק ו', קורש עצמו. בפרק א', ישנה התייחסות כללית למקדש, בפרק ו', פעלות של המידות, ממש תכנון איך בית המקדש צריך להיראות. בפרק א', היהודים הם שיממנו את המקדש, בפרק ו', מוצר המלך. ובפרק א', כלל המקדש לא מוזכרים כלל בהצהרה עצמה, הם מוזכרים מיד אחר כך שהוציאו אותם, אבל בפרק ו' הם מוזכרים, ויש התייחסות מה צריך לעשות. מה גורם להבדלים האלה שבין שתי הצהרות, הדרך לכאורה, זאת ההצהרה, מה שנאמר ליהודים ומה שנכתב, לכאורה זאת ההצהרה. חשוב להדגיש את הפסוק שנאמר בהצהרת קורש וזה א', ויעבר קול בקול מלכותו וגם במכתב לאמור. הצהרת קורש נעשתה בשתי צורות. דבר ראשון, באמצעות קרוז, שעבר כאן גם ממקום למקום, והיה חגיגי, והיה עם חצוצרות שמודיעים, יש לנו הודעה חשובה, וגם יש מכתב. המכתב כנראה הוא שם בגנזך, בארכיון, ואותו מוצא דריווש. זאת אומרת, זה כבר משהו אחר לגמרי, יש משהו שמופץ לכל העם, ויש כרוז, ויש מכתב שכנראה הוא משהו יותר פנימי בתוך הממלכה. וזה אולי יכול להסביר את ההבדל. בהצהרה של פרק א', שזה הכרוז שנמסר ליהודים, ישנה חגיגיות, היא אינה יורדת לפרטים, היא מנסה לפאר את המעמד. היא גם נאמרת בעברית על מנת שהיהודים יבינו, אז יש שם את ההצהרה שהקדוש ברוך הוא זה שאיר את קודש, ויש שם דיבור על בית המקדש באופן כללי, ומימון, והתנדבות, ובאמת משהו חגיגי. במכתב שנמצא בפרק ו', זה כבר כנראה משהו שנאמר לפקידים. תשמעו, אתם צריכים לדעת שהיהודים קיבלו ממני אישור לבנות את בית המקדש, כך וכך צריך לעשות עם בית המקדש, תוציאו להם את הכלים, כך צריך להיות המידות. מעבר לכך, היא נאמרת גם בארמית. אנחנו יודעים שכיוון שהיהודים חיו בבבל ובפרס, השפה הרשמית הייתה ארמית, וכנראה ש... זה נאמר לטובת הפקידים, שהפקידים ידעו מה לעשות עם הדבר הזה. זאת אומרת, ההצהרה של פרק א'
היא הצלה חגיגית, היא משהו שנפסל לכל העם. מה שדריאביש מוצא זה מכתב שהוא יותר לפקידים, משהו יותר רשמי, משהו יותר טכני, ולכן ההבדלים ביניהם. אבל זה לא משנה את העניין שדריאביש מוצא את האישור של היהודים מוטל לבנות את בית המקדש. בניגוד שמה שטענו כלפיהם, צרי יהודה ובנימין של היהודים אין יותר, הנה מוצא דריאביש את המכתב הזה. ומה בעקבות הדבר הזה? דריאביש מוציא צו שמאפשר את חידוש עבודת הבנייה של בית המקדש. והנה התרגום, הניחו לעבודת בית האלוהים הזה פחת היהודים וזקני היהודים, בית האלוהים זה ינו על מקומו. זאת אומרת, קולעה חד משמעית של היהודים מותר לבנות את הבית, ואין שום בעיה להמשיך. יותר מכך, הוא אומר, ומנכסי המלך שמיטת הנהל במילה ההוצאה תיתן לאנשים האלה שלא לבטל. זאת אומרת, זה לא רק שאני מאשר להם, אני גם מאפשר להם לקחת כספים ועוזר להם מבחינה חומרית, לעשות את בית המקדש. זאת אומרת, אנחנו מדברים הרבה מעבר לסתם אישור. אנחנו מדברים עם אישור שיש אחריו איזושהי פעולה מבצעית, ועוד יותר מכך, מי שיפרה לבית המקדש יש לו עונש. כן, אם אני הוא שם צו, כי כל איש אשר ישנה הדבר הזה, זאת אומרת, יפריע במלאכת בניית המקדש, יוסח עצמי ביתו וזקוף יוקה עליו, וביתו השפעה יעשה על זה. כן? הוא יהיה תלוי בפתח ביתו, זה כמובן נזכיר לנו את המן שנתלע בעץ על ביתו, כנראה שזה היה עונשו של מי שעובר על דברי המלך. ולכן יש לנו פה את המלך דריאביש, שבעצם נותן עונש לדברים. מה התוצאה כמובן של היתר דריאביש? ראינו כבר בעקבות נבואת חגי, שעה מתרגש כולו, והנה כאן אנחנו רואים, וזקני היהודים בונים ומצליחים בנבואת חגי הנביא וזכריה בן עידו, ויבנו ויתקנו במצוות אלוהי ישראל ומצוות קורש ודריאביש, והכשסתת מלך פרס. זאת אומרת, יש לנו בעצם איזשהו שילוב פה בין הדברים, שיש לנו מצד אחד נבואת התוכחה והעדות של חגי וזכריה, מצד שני היתר של דריאביש לבנות את בית המקדש, והתוצאה של שני הדברים האלה, עם ישראל מחליט לסיים את בניית המקדש. זאת אומרת, יש לנו בעצם פה שילוב של מצד אחד, רוממות של הקדוש ברוך הוא שמעודד את העם, ואומר להם, אל תתיישבו, מצד שני, הסיוע הארצי של דריאביש, שנותן לבנות את בית המקדש, ובעצם זה מה שגורם לעם לעזור לסיים את בית המקדש. אז אם נסכם את השיעור, בתחילת השיעור למדנו שדריאביש מוצא איגרת, בתוך כדי המאמצים שלו לברר את האמת, הוא מוצא את האיגרת שבה נכתבה הצהרת קורש. ראינו שקיימים הבדלים בין ההצהרות, בין פרק א' לפרק ו', ואמרנו שההבדלים האלה הם בין נוסח חגיגי של ההצהרה שנועד לכל העם, לבין הנוסח המעשי שנועד לפקידים שבפרק ו'. האם שההבדל הוא בין עברית לארמית, וראינו הבדלים נוספים. כתוצאה ממציאת האיגרת, דריאביש נותן היתר להמשיך מניעת המקדש ולנו שלא רק זה. הוא גם עוזר כלכלית, הוא גם מאיים בעונש חמור של כליה למי שיפר את זה. וכמובן שהשילוב של דברי חגי שלמדנו בשיעור הקודם, וזכריה שלא למדנו, אבל לפי עדות ספר הזה, גם הוא עודד את העם, בסופו של דבר עם ישראל מתגייס לסיום מלאכת בניית המקדש. אם אנחנו רוצים מטלת סיכום לספר עזרה למה שלמדנו עד הכה, זה לאור מה שנלמד בשיעורים האחרונים כתבו, מה היו הקשיים שבפניהם עמדו השבים לציון? ראינו כל מיני קשיים, גם בפנים, גם מבחוץ, גם מבחינת אקלים, ומי עודד אותם ועזר להם ביצוע מלאכת בניית המקדש? ראינו פה כל מיני גורמים שעזרו להם בבניית בית המקדש, והביאו אותם לתוצאה הרצויה מבחינתם. תודה שהשתתפתם, ובאמת שנשמע רק בשורות טובות.